פיל מדהים, אנחנו לא יודעים אם לקרוא לו פיל פלא או פיל פלא, על שמו של הכדורגלן הגדול, האגדי, פיל פלא, בבקשה. שבת שלום, אדון אזמרלדה, גדול מאמני הכדורגל של המאה. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. לא הולך. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש ממולה. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. תביט על... זה חיים, זה כדורגל.